נשימה, הכוח שמניע אותנו. בפילאטיס הנשימה היא הבסיס לכל תנועה. תרגול נכון של פילאטיס מתחיל בהבנה של הנשימה ושל השפעתה על היציבה והשליטה בגוף. נשימה עמוקה ומבוקרת מספקת לשרירים חמצן, מגבירה את יכולת הריכוז שלנו ומאפשרת לנו לתאם את הגוף והנפש בצורה הרמונית. בפילאטיס אנחנו לומדות לנשום בצורה מודעת, מכניסות אוויר דרך האף, מרחיבות צלעות לצדדים ומוציאות אוויר דרך הפה. התהליך הזה לא רק מסייע לתרגול עצמו, אלא גם מלמד אותנו איך להשתמש בנשימה ככלי להתמודדות בחיים עם מתח ולחצים. נשימה היא החיים עצמם. היא הדבר הראשון שאנחנו עושות כשאנחנו נולדות, והדבר האחרון שנעשה לפני שנעזוב את העולם הזה. למרות זאת, רובנו מתעלמות ממנה לחלוטין. כשאנחנו בלחץ, הנשימה שלנו הופכת להיות יותר מהירה ויותר רדודה. זה מגביר את תחושת החרדה ומכניס אותנו למצב של דריכות. כשאנחנו בלחץ, הנשימה שלנו הופכת למהירה ורדודה. זה מגביר את תחושת החרדה, מכניס אותנו למצב של דריכות ומגביל את היכולת שלנו לחשוב בבהירות. לעומת זאת, נשימה עמוקה ומודעת מחזירה לנו את השליטה, משדרת רוגע ועוזרת לנו להתמודד עם אתגרים בצורה הרבה יותר שקולה. איך זה משפיע על החיים שלנו? נשימה מודעת משפרת את יכולת הריכוז והנוכחות שלנו בכאן ועכשיו. היא משחררת מתחים ומפחיתה חרדות. היא מאפשרת לנו להגיב בצורה מתונה ומאוזנת במקום לחץ ואימפולסיביות. היא מזכירה לנו לקחת רגע הפסקה ולחיות את הרגע במקום כל הזמן למהר לתוצאות. משפט לחיים, כשאתם מרגישות שהכל מסביב סוער ובוער, קחו נשימה עמוקה, זה יחזיר אתכן לעצמכן ויחזיר אתכן לפוקוס לחיים.